תחומים על ציר המספרים. את ציר המספרים אנחנו מכירים. יש לנו את ציר המספרים, 0, מספרים חיוביים, מספרים שליליים, ואנחנו יכולים לחלק אותו לארבעה תחומים. קודם כל חלוקה גסה זה המספרים החיוביים והמספרים השליליים, כש-0 הוא הגבול. בתוך החלוקה הזו אנחנו יכולים לחלק אותו לשברים חיוביים, מספרים שגדולים מ-1, שברים שליליים ומספרים שקטנים מ-1. הסיבה שאנחנו מחלקים אותו לארבעה תחומים כאלה ולא פשוט אומרים חיובי ושלילי, כי המספרים בתחומים השונים האלה מתנהגים בצורה שונה, כשאנחנו מעלים אותם בחזקות, שאנחנו עושים עליהם כל מיני פעולות. אז ראינו פה את התחומים שלנו. כל מספר, בכל תחום בעצם, מגיב לכפל, חילוק, חזקה ושורש באותו אופן כמו כל שאר המספרים בתחום שלו. זאת אומרת, ברגע שאני לוקח שבר חיובי, כל השברים החיוביים יגיבו לפעולות האלה באותו אופן. זאת אומרת, אם פעולה מסוימת, נניח כפל, תגדיל אותם, אז לא משנה אם אני לוקח את חצי וכופל אותו, או את רבע וכופל אותו, זה תמיד יגדיל. הם כולם מתנהגים באותו אופן. דבר נוסף שחשוב להבין זה שיש לי סימטריה על ציר המספרים בין המספרים החיוביים לשליליים. המספרים השליליים הם כמו מראה של החיוביים, או להפך, אבל בדרך כלל יותר קל לי להסתכל על המספרים החיוביים ואז להשליך ולהבין מה קורה בשליליים. למשל, אם אני לוקח מספר מסוים וכופל אותו בשבר, מה קורה כשאני כופל בשבר? אני הופך אותו ליותר קטן. נכון? חצי כפול 10 זה רק 5, הוא נהיה יותר קטן. אז בשבר מה שיקרה זה יגדיל אותו, כי זה יזיז אותו בצורה של מראה. זאת אומרת, אם לקחתי את 10 וכפלתי אותו בחצי, הוא נהיה 5. כשאני לוקח את מינוס 10 וכופל אותו בחצי, הוא נהיה מינוס 5. זאת אומרת, הוא גדל. בשני המקרים הם מתקרבים ל-0. שוב, מראה, סימטריה. וכאן הטיפ שנתתי לכם קודם. במקום להציב מספרים שליליים ולהסתכן בטעויות, אני מסתכל על המספרים החיוביים ומשליך את תמונת המראה. בואו נראה איך כפל וחילוק משפיעים לנו על מספרים בתחומים השונים. כשאני כופל במספר גדול מ-1, אני גדל, נכון? x כפול 2, אני מגדיל את x. כשאני מחלק במספר גדול מ-1, אני מקטין, נכון? x לחלק ל-2 הוא נהיה יותר קטן. 8 לחלק ל-2 זה 4. כשאני כופל בשבר, אני גם כן נהיה יותר קטן. ראינו קודם, 10 כפול חצי נהיה 5, נהיה יותר קטן. וכשאני מחלק בשבר, זה הפוך. x לחלק לחצי זה כמו כפל בהופכי, זה כמו להגיד x כפול 2, ולכן זה מגדיל אותו. שימו לב שמה שהסתכלנו זה רק על הצד החיובי. הנה, 0 והמספרים החיוביים. למה? כי המספרים השליליים שלנו מתנהגים בדיוק באותו אופן בתמונת מראה. אם אני כופל במספר גדול יותר, כאן זה הגדיל, זאת אומרת אני לוקח מהנקודה התרחקתי מ-0, אז אם הייתי בצד השלילי, הייתי גם כן מתרחק מ-0, אבל לצד השני. היררכיה. מה זאת אומרת היררכיה? יש לנו מספרים בתחומים שונים. כשמספר נמצא בתחום גדול יותר, זאת אומרת יותר ימינה על ציר המספרים, הוא תמיד יהיה גדול יותר, וזה לא קשור בכלל לאיזה חזקה או שורש או מה שאנחנו עושים לו, חוץ מחזקות חריגות שאנחנו מיד נראה. למשל, יש לי פה את שורש חמישי של 7 שישיות ושורש של 7 שמיניות. 7 שישיות זה לא באמת שבר, זה שבר מדומה, הוא יותר גדול מ-1. 7 שמיניות זה שבר. הוא יותר קטן מ-1, מכיוון ש7 שישיות נמצא בתחום גדול יותר, הוא בתחום של המספרים שגדולים מ-1, אז הוא יהיה יותר גדול. הוא שבר מדומה, הוא גדול מ-1. ההיררכיה אומרת שאם אתה שייך למשפחה, לתחום גדול יותר, אתה יותר גדול. בכלל אני מתעלם מהפעולה, אני מתעלם מהשורש, לא מעניין אותי. אני מסתכל רק על המספר עצמו. 7 שמיניות שבר, 7 שישיות גדול מ-1, ולכן הוא יהיה יותר גדול. יש לנו חזקות חריגות, ויש דברים ברורים שאתם יודעים שאני לוקח מספר שלילי ובחזקה זוגית, ויש גם דברים נוספים. ככה, חזקה זוגית למספר שלילי זה החלק הקל שאתם מכירים. מינוס 3 בחזקת 4, זה הופך להיות 3 בחזקת 4. בעצם לקחתי את מינוס 3 והחזקה שינתה לו את התחום. היא העבירה אותו לתחום של המספרים החיוביים. ויש לי חזקה שלילית.
5 במינוס 3 הופך להיות חמישית בחזקת 3. נכון? כשיש לי חזקה שהיא מינוס, אני עושה את ההופכי ומעיף את המינוס. לקחתי מספר שהיה גדול מאחד, והפכתי אותו לשבר חיובי. אז אלה חזקות חריגות שאנחנו נצטרך לתת עליהן את הדעת כשאנחנו פותרים תרגילים. הנה דוגמה. יש לי כאן חזקה חריגה. בעיקרון אני מסתכל ואני רואה 4 שביעיות ו3 חמישיות, ואני מתחיל לחשוב, רגע, פה יש לי חזקה, פה שורש, איך אני אדע מי יותר גדול? אני לא צריך להסתבך. קודם כל יש לי כאן מינוס, אני מטפל בזה. אני הופך את זה ל5 חלקי 3 בחזקת 3. הופכי. ועכשיו אין לי בעיה. 4 שביעיות זה שבר, 5 חלקי 3 זה שבר מדומה. הוא גדול מאחד ולכן הוא יהיה יותר גדול. הוא במשפחה יותר גדולה. פעולה זהה. כשיש לנו שני מספרים ומבצעים עליהם את אותה פעולה, אני פשוט מתעלם ממנה. מי שהיה יותר גדול בלי הפעולה, הוא גם יותר גדול עם הפעולה. חשוב לשים לב שאם יש לנו חזקה חריגה, אני קודם כל צריך לטפל בחזקה החריגה. אבל בואו נראה. יש לי 7 בחזקת מינוס 3 ו6 בחזקת מינוס 3. רגע, יש לי פה חזקה חריגה. אז אני קודם כל מטפל בחזקה החריגה. זאת אומרת, אני הופך את 7 במינוס 3 לשביעית בחזקת 3, ואת 6 במינוס 3 לשישית בחזקת 3. עכשיו יש לי שני מספרים, שביעית ושישית, ושניהם בחזקת 3. במקום לחשב ולדעת מי יותר גדול, יש לי את אותה פעולה, בשניהם יש את חזקת 3, אני מתעלם מהחזקה. מי יותר גדול, שישית או שביעית? שישית. זה מספיק לי. אני לא צריך לחשב כמה זה. חזק על חזק, חלש על חלש. זה העיקרון שפיתחנו כדי לפתור ולעזור לכם בסוג מסוים של שאלות. מה שעומד מאחורי הרעיון הזה זה הדבר הבא. יש לנו שאלות שאנחנו צריכים להשוות בין ביטויים, ואנחנו יכולים לפתור אותם על ידי הבנה. הבנה של הרעיון הזה של חזק על חזק, חלש על חלש. איך? כשאנחנו משווים בין ביטויים שהם מורכבים ממספר איברים, אנחנו תמיד נשווה בין האיברים הגדולים של שני הביטויים ובין האיברים הקטנים של שני הביטויים. בואו נראה דוגמה לשאלה.